לבלוג חדש, ניסיון מספר 2 לעשות את הוולוג הזה. זה הנוף, תראו, זה המיטות, זה פה, זה דברים שהבאנו, שירותים, ארון, מקרר. עכשיו עוברים לקומת הבריכה וחדר אוכל. תראו, זה המסדרון. נחזור אליכם בחדר אוכל או במעלית. תפנית קצרה בעלילה. הולכים לחכות הרבה זמן למעלית. אוקיי חבר'ה, עשו מספר 2 לבלוג הזה. קדימה. let's go. מסדרון בלה בלה בלה, מסדרון בלה בלה בלה. שם יש דברים מעניינים. חבר'ה, בלה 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 בלה, קפה, ניקח מיץ תפוזים חבר'ה. וואלה ניקח. דירוג מיץ תפוזים. מקווה שאתם מוכנים. זה הולך להיות ארוך מאוד. אוקיי חבר'ה, דירוג מיץ תפוזים. דירוג מיץ תפוזים. מיץ תפוזים לרענון הקיבה, הוי. הוא הלך למיץ תפוזים חבר'ה, 8 מתוך 10. במקומות ישיבה, בלה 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 בלה, שם זה המקום העיקרי. אני לא מראה לכם בכוונת הנוף כי הולכים לעלות לקומה 12, אז עדיף לכם. פה יש אולם, כן, אולם, פה מגישים נראה לי אוכל, כיסאות והכל. יאללה חבר'ה, הולכים לבריכה, למרות שהיא סגורה, ננסה להתגנב או משהו. נחזור שנגיע לבריכה. אוקיי חבר'ה, תראו מה כתוב כאן. לא מראה לכם על הפרינציפ, לא מראה. יאללה חבר'ה, קדימה. זה החדר אוכל שאני עוד תראה אותו כשהוא ייפתח. ביי. תפנית קצרה בעלילה. הבריכה פתוחה, אני מפחד להיכנס. טוב חבר'ה, מה כבר יקרה? בזהירות. אנחנו מעכשיו הפכנו לסוכנים. שם אנשים שם. אוקיי, תראו, זאת היא הבריכה. אתם לא תראו כי יש פה שמש, אז אני רוצה להתגנב עוד קצת. יש שם אנשים. אוקיי, אתה רואה? הנה חבר'ה, זה הבריכה. זה לא יודע מה, זה לא יודע למה בנו את זה. סיור עמוק בבריכה. תראו. וואט? אני לא יודע אם אתם רואים את זה. אז זה נראה אחד היפים. תראו. פה זה הבריכה. אחלה בריכה. יאללה חבר'ה. יאללה קדימה חבר'ה. ממשיכים את הסיור. וואו. מזל שהווילון פה סגור, כי אחר כך לא רואים אותי. נשאיר רמזים. לא באמת, אני אסיים את כל זה. רמז נאמבר 1. אוקיי חבר'ה. וואו חבר'ה. פה זה חדר כושר. יש חדר כושר. כן, חדר כושר. וואו, ברחנו, שם מישהו. חבר'ה, שם מישהו. שימו ספרינט. אני לא הייתי שם חבר'ה. חבר'ה, יאללה, לקומה הבאה. חבר'ה, הולכים לקומת משרדים. ואחרי זה ללובי. נאמבר 1. קומה 12. בוא נלך רחוק ונעשה על זה זום. טוב חבר'ה, חוזרים לרגיל. יאללה חבר'ה. קומת המשרד. למה הגעתי לקומה 9? תפנית עוד יותר גדולה בעלייה. מישהו לחד קומה 10 והלך. מה? אי אפשר לבטל את זה. כנראה שעכשיו יורדים לקומה M ואז המעלית תעלה לקומה 10. אבל אנחנו הולכים לעלות לפה. לא לפה. קומת ביניים. אוקיי. הגענו למשרדים.
תראו. משרדים שעמום בלה בלה בלה, אין פה כלום. ונמשיך. אוקיי חברים? עכשיו צריך לחכות מלא זמן למעלית. או יש לנו מעלית בקומה L. עכשיו היא תגיע לקומה M, ואז נלך לקומה L. בואו נעשה לכם ספוילר, לא באמת. וואו. חבר'ה מחכים עכשיו למעלית. זה הולך להיות ארוך מאוד. מעליות פה זזות כמו צבים. אוקיי, זה הכי קרוב לפה. קומה 3. זה קומה 10, אחי, עזבו. זה קומה 7 וזה בכלל לא יורד. יש זמן חבר'ה, וואלה יש זמן. יש המון זמן. חבר'ה, יש פה תחרות. זה בקומה 3, לא יודע אם אתם רואים, וגם זה בקומה 3. בואו נראה מי יגיע הראשון. יש פה תחרות. זה קומה 2. זה עדיין קומה 3. זה קומה 9 ומתחיל לרדת. זה קומה 2. וזה קומה 3. מעניין מי... קומה 1 חבר'ה, נראה לי זה המנצח שלנו. אני מאמר עליו. חבר'ה, המנצח שלנו. המנצח הגדול. פינג פונג. סנוקר. סנוקר בלי סנוקר. לא יודע מה זה. כיסאות. ספרות. אני זוכר איך קוראים לדבר הענק הזה. אוקיי, בר. זה הבר. זה הבר שלנו. עכשיו חברים, הולכים לקומה 12, לא באמת, אנחנו לא. הולכים ללא יודע לאן, נעדכן בהמשך. חבר'ה, יש פה גם חדר משחקים לילדים קטנים, אבל אני לא יכול להראות את זה כי יש שם מלא אנשים. וכמות מוגזמת. אוקיי חבר'ה, מעלית התרוקנה וכנראה שעולים עכשיו לקומה 2. עולים עם אח שלי לקומה 12, וואו! אוקיי חבר'ה, ביטול. אין קומה 12 וכאן הסתיים הוולוג. מקווה שנהנתם.